מחזור תשיעי בבונדסליגה, בורוסיה מנשנגלדבך פוגשת את שלקה שמגיעה מהמקום האחרון בטבלה. דקה 15, נויהאוס מצליח לכבוש את שער היתרון. כדור עובר בין כל שחקני ההגנה ונכנס לרשת. 1-0. זו הייתה אחת המחציות היותר טובות ששלקה הראתה העונה, והיא באה על שכרה בדקה ה-20. הקפצה נהדרת של מרק אוט וביצוע גדול של בניטו ממן. לא כבש מאז דצמבר בשנה שעברה, אבל הנה הפעם הוא שם את הכדור ברשת. 10 דקות למחצית, נויהאוס הפעם עם בישול לאוסקר ונט. 2-1 למנשנגלדבך עוד לפני השריקה למחצית. דקה 51, ביצוע מושלם של כדור חופשי. הגבהה של הרמן, הכדור הולך אל ראשו של גינטר. ניסיון ראשון של פלאה נבלם, תורם על הריבאונד. דקה 80, פלאה עם הבישול, וולף עם השער. 4-1 לבורוסיה מנשנגלדבך על שלקה. שלקה במקום האחרון בטבלה, 28 שערי חובה. גלדבך מתקרבת לצמרת.